הוא בא אליי במכונית עם גג פתוח, ביולי אוגוסט מרימים לי את המצב רוח, והיפה שלי יודע את כל חולשותיי, וזה נמשך עד מתי. אוריאם, חיים שלנו. אוריאם. אנדרסון. אוריאם מתוקה שלי. אוריאזי. אוריאם סבבה. כפרה. היי אוריאם. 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 אוריאם, היקרה. את יקרה. אוריאם. בריאות, אושר, אהבה, הצלחה. אני גאה בך על מי שאת. מזל טוב. מה עוד? כפרה. שיהיה לך מזל טוב. ובהצלחה שם והכל. שיהיה לך חג שמח ושנה טובה ושנה מתוקה. חג שמח, חג פוריה, חג שלווה. הטובה כפרה, ווואלה, לך תדעי, אולי עוד מעט אצלך כפרה. כפרה. מזל טוב, שנה טובה, אוהב אותך. הורד מהמבחנים, הרבה הצלחה בלימודים ובמבחנים. מזל טוב נשמה, שערי פלופה כמו שאת, כי זה מה שעושה אותך מיוחדת. טוב, מזל טוב אוריאם, אוהבים אותך. מזל טוב מכל ההודים. שנה טובה. מאחלים לך הדרך שלך. זהר אותה הנרגילה. כפרה. מלא מזל טוב, תעשי חיים, תשמרי על עצמך. הרבה אושר, הצלחה בלימודים שלך. שיהיה לך חג שמח ושנה טובה, אוהבים אותך. שנה מלאה בדבש, על הדבש ועל האוכל. ביי ביי על הדבש ועל האוכל. על הדבש ועל האוכל. שנה מאושרת, שנה של הצלחה, שיהיה לך יום הולדת שמח, שפע ברכות, איחולים לבביים. בואי מהר הביתה. שנה טובה. יום הולדת היום. שנה טובה. נופל על יום כיפור, לפחות השנה לאחר ראש השנה. אז תעשי חיים בחג, אוהבים אותך. חגים, חג שמח. אוריאזי. טובה, אני אוהב אותך. חולה לך על הצורה. אוהבת אותך אחותי, תעשי חיים, נשיקות, חג שמח, שנה טובה. מזל טוב אהובה שלנו, שנה טובה. אוהבת אותך, שנה טובה ומזל טוב. שמח. אוהבים אותך. ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי. זהו.